לכבוד אותם בנים שהפסיקו לבכות כבר בגיל שנתיים וחצי שלוש, וזה רובם, בואו נשיר שיר שמספר את הסיפור הזה הרבה יותר טוב מכל דבר אחר. בואו תחזיקו את השיר הזה מי שרוצה איתנו. אז השיר הזה הוא לא בגידה של נורית בדני, כמו שהרבה פעמים כועסים על נורית. נורית ילדה בת חמש, דני ילד בן חמש, ילדים תמימים, חוקרי אהבה, היא פשוט לא בשלה ליחסים מונוגמיים, זו זכותה בגיל חמש. כאילו בואו... ילדים חמצי אהבה, יבדי קטון. האם השם התבלבלת התבלבלות שעד היום הורים מתבלבלים, שרוצים שהבית יהיה קשוח כמו החברה שהילד חי בה, ואז צרות מתרחשות. כשלבן אין כבר את מי לספר, הוא לא יכול לספר לאבא, והוא לא יכול לספר לאמא את מה שקורה לו בבית ספר, הילד נהיה ממש מוהב.